הפטרת ויחי. ויקרבו ימי דוד למות, ויצב את שלמה בנו לאמור, אנוכי הולך בדרך כל הארץ, וחזקת והיית לאיש, ושמרת את משמרת אדוני אלוהיך, ללכת בדרכיו, לשמור חוקותיו, מצוותיו, ומשפטיו ועדבותיו, ככתוב בתורת משה, למען תזכיל את כל אשר תעשה, ואת כל אשר תפנה שם, למען יקים אדוני את דברו אשר דיבר עליי לאמור, אם ישמרו בניך את דרכם ללכת לפניי באמת בכל לבבם ובכל נפשם לאמור, לא יכרת לך איש מעל כיסא ישראל. וגם אתה ידעת את אשר עשה לי יואב בן צרויה, אשר עשה לשני שרי צבאות ישראל, לאבנר בן נר ולעמסה בן יתר, ויהרם ויישם דמי מלחמה בשלום, ויתן דמי מלחמה בחגורתו אשר במותניו, ובנעלו אשר ברגליו, ועשית כחוכמתך, ולא תורד שיבתו, בשלום שאול, ולבני ברזילי הגלעדי, תעשה חסד, והיו באוכלי שולחניך, כי כן קרבו אליי בבורחי מפני אבשלום אחיך, והנה עמך שמעי בן גרה בן הימיני מבחורים, והוא קיללני קללה נמרצת ביום לכתי מחניים, והוא ירד לקראתי הירדן, ואשבע לו ואדוני לאמור, אם עמיתך בחרב, ועתה אל תנקהו, כי איש חכם אתה, וידעת את אשר תעשה לו, והורדת את צבתו בדם שאול. וישכב דוד עם אבותיו, ויקבר בעיר דוד, והימים אשר מלך דוד על ישראל 40 שנה, בחברון מלך 7 שנים, ובירושלים מלך 33 שנים, ושלמה ישב
על כיסא דוד אביו, ותיקון מלכותו מאוד גואלנו. אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל.